היי, לאן אתה הולך? ליום הולדת המגניבה של איה. באמת? מי יהיה שם? כולם יהיו שם. מוטי לוחים, שמחה גורה, ועוד מלא. וואלה, מתי זה? זה ביום שישי, בשעה 5. יואו, נשמע מה זה כיף. ואתה עוד לא יודע מה מצפה לך. יואו, ברור שאני בא. אז ניפגש שם. ביי. ביי. הנביא קרוס, אני חושב, וואה, פספסת את המקום. גם לי נראה. אנחנו מסתובבים פה כבר שעה. אני יודעת איפה זה. בנות אחריי.